בלב בירת הנגב מתנוסס המגדל הזה. המגדל היוקרתי בדרום מאילת ועד גוש דן. משרדי פאר, משרדי הייטק, עורכי דין והשקעות מהמובילים בארץ. בקומה ה-12 אנחנו מגיעים אל מרכז המגדל, בית המדרש הפתוח, שיג ושיח. אם גם אתם שואלים מה בין מגדל משרדים יוקרתי לבית מדרש, יישארו איתנו. התרגשות גדולה, חלום שנהפך למציאות. לכן תבין למה חשוב השיג ושיח הזה. בבאר שבע ובכל מקום בארץ ובעולם היהודי כולו. ומה שאתם מקימים כאן זה התרומה עצומה שלכם להרחיב את הגחלת. נוף כזה לא היה לנו בישיבה באור עציון, וגם לא ציור כזה יפה. רבי אשר, הלהט הגדול והכל, אם לא היה רבי אשר פרץ היה צריך להמציא אותו. זה לא רק זכות לעמוד בראש בית מדרש כזה, מוטלת על כתפיך אחריות רבה. אנחנו רגילים לחשוב, העולם רגיל לחשוב, שבית מדרש זה מיועד לאנשים חרדים, לאנשים דתיים. אנחנו בעצם באים להנגיש בבית המדרש הפתוח ולהביא חדשנות בבית המדרש הפתוח, שבית המדרש פתוח לכל יהודי שרוח היהדות מפעמת. אני מגדיר את עצמי, אני חילוני מאמין, אבל אני בוגר מערכת חינוך ממלכתית שלא לומדת כלום. תפתח לי עולם יפה, דבר יוצא בפן, אני לא ראיתי אף פעם משהו דומה לזה. אני לא איש אמוני, אני איש חילוני לחלוטין. אבל אני נושרים חמאס ממש. אני מאוד שמח שם. מאוד שמח שם. מאז הפעילות של שיג ושיח בבניין, רואים את העשייה הרבה, את החיבור של הציבור על כל גווניו. זה חיבור בין האנשים, לאו דווקא חיבור ישירות לדת. בואו תתחברו, תהיו ביחד. וזה הופך את הדת לדבר כל כך חשוב, כי זה לא הם ואנחנו. בית המדרש מקיים פעילות ענפה המשלבת שיעורי תורה, מחשבת ישראל, חברותות אחד על אחד וחשיפה אל תוך עולמה הפנימי של היהדות, באווירה מעוררת ומקרבת את הלבבות. קבלת שבת, זמירות לצד שולחן ערוך כיד המלך, הרמת כוסית וחלוקת שי בערבי חג ומועדים, הרצאות וחוגים על ידי רבנים וטובי המרצים בארץ, ופתוח בכל זמן, לכל נושא, בחוויה מודרנית וחדשנית לכל יהודי, אשר רוח היהדות מפעמת בתוכו. עצוב שלא הכרתי את הרב אשר הרבה לפני. כל פעם שאני רואה את הרב אשר, הוא מעלה בי שמחה בלב. אין מישהו שמפנה לרב אשר בבקשה לעזרה, שהרב אשר לא נדע. אני יודע שהגיע יום חמישי ויש את הקבלת שבת, אני פשוט מתרגש. אמיתי אני מתרגש. הרגשה של וואו, אתה נכנס ויש איזושהי עילה שבאמת קשה להסביר אותה. אני מרגיש שזה חסר לי כשאני לא נמצא. כי כיף לי. הגעתי לשם וראיתי תורה, אהבה לתורה, חשק ונעימות. אני לא יכול להסתיר את ההתרגשות הגדולה שהייתה לי. פה הקדוש ברוך הוא נמצא. השכינה נמצאת במקום הזה. זה המזוזה, בית המזוזה. מקום כזה מביא ברכה לכולם. בתי המדרש של שיג ושיח מתרחבים עם סניפים נוספים, בשכונת רמות החדשה בעיר באר שבע, ובבסיס הצבאי קציעות אלמר 5005. זהו בית המדרש האזרחי היחידי מסוגו בארץ שהוקם בתוך בסיס צבאי. בית המדרש הראשון בצה"ל, היום חייל ביחידה, רבים חייל אחד, נכנסים ופותחים את הבית בתוך בית המדרש. אמר רבי אלעזר, מהי דכתיב פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד הלשונה? וכי יש תורה של חסד ותורה שאינה של חסד? תורה ללמדה, זוהי תורה של חסד. ידידינו הנכבדים, שיג ושיח זוהי תורה של חסד. היו שותפים לזכות העצומה ללמוד וללמד ולהתרחב בסניפים נוספים, לחשוף ולפתוח צוהר אל עולמה של היהדות, לקדש שם שמיים ברבים, להגדיל תורה ולהדירה, ולקרב לבבות עם ישראל אל אביהם שבשמיים.